עכשיו לפרק המגזין שלנו ולסדרת הכתבות משחק מכור על ההתמכרויות בעידן המודרני. והערב, המסך המרובע והקטן שיש לכל אחד מאיתנו בכיס, אפשר להכריז על זה רשמית, אנחנו מכורים. מכורים למסך המגע, מכורים לאפליקציות, למשחקים, לרשתות החברתיות. עד כדי כך מכורים שאנחנו עסוקים הרבה מאוד זמן בלשחק, לתעד, לשתף, עד כדי פספוס של החיים עצמם. לא עוד בילויים משותפים, שיחה נורמלית בבית, אפילו לא זמן איכות לקריאת ספר טוב. להתמכרות הזאת גם אין שום גיל. זה מתחיל היום אפילו בתינוקות בני שנה שנחשפים לסמארטפונים, ובבני שלוש שכבר מורידים לבד לגמרי משחקים. הפרק השני בסדרה, הכתבה של הילה אלרואי ונוגה ניר נאמן. מה את עושה הדבר הראשון שאת קמה בבוקר? מסתכלת על הפיד, מי העלה תמונה חדשה. פייסבוק. אני רוצה לראות מה קרה כשישנתי. פייסבוק, אחר כך אינסטגרם, אחר כך מייל. בואו נסתכל ביחד על התמונות האלה. זוג במיטה לפני השינה. קבוצת חברות יושבת לשתות קפה. הצעת נישואין רומנטית על חוף הים. אחר הצהריים בגן המשחקים, או מסיבת יום הולדת של ילדה קטנה. אם שום דבר כאן לא נראה לכם חריג, גם אתם כנראה מכורים למסך המרובע. אמש חצה המשחק הממכר הזה את רף חצי מיליארד המשתתפים. יש אופן מסוים של משחק נותן לך ריוורד מדי פעם, כמו מכונות מזל. מה, קנדי קראס זה כמו לס וגאס? זה עובד על אותם עקרונות במידה מסוימת. יש שלבים קלים ושלבים קשים, ומצליחה יותר ומצליחה פחות, וגם בקשת אנשים אחרים, וכאילו יש, את מורידה את הניקל, ויכול להיות שקבלים שלושה תפוחים, ואת קיבלת עוד של ניקל, ואת לא יודעת מתי ואיך וזה, ויש אורות ומלא ולב, זה נראה נורא מתוק ויפה. זה משהו נורא דומה.